היי, אז ביקשתם ממני סרטוני ציור, אז חתול מה? אז אני אלמד אתכם היום איך לצייר עיניים, כאילו אני יודעת של חיות, אז כן, זה יהיה בשחור לבן. אוקיי. טוב, בואו נתחיל. אז אתם עושים עיגול, זה טוב בכלל. טוב. עיגול. זוז חתול. רגע. לא, שזה פה לי. טוב, אני פשוט אחזיק את זה עם כוח. טוב. ואז עושים פה קו. זה ככה. כזה פה צר כזה. זה קו ככה, כמו של חתול. נכון חתול? יופי. ואז אתם... לא. ואז מורידים את זה ככה. ואז... ככה, קו כלפי ככה. ככה. חתול תראה לי אותך. משהו כזה. כאילו כזה, לא משהו, זה כזה. עין, האישון, יש כמה אישונים לחתול. יש את האישון הזה. יש עיגול כזה. עיגול. וכזה אישון שהוא צר כזה. אז אני יותר רגיל לצייר עם זה או עם זה. אז נצייר עם האישון הזה. אז עושים פה קו. ופה קו. ואז עושים כזה פה ככה. ככה. ואוקיי, זהו ככה. ובשביל שזה יראה יותר אמיתי, עושים פה עיגול. ומוחקים רק את הקו כאן. רגע, נמחק לי יותר מדי. הנה ככה. ואת הקו. ככה. יופי. הנה. ככה זה איך שזה יראה לכם לפני הצביעה. ככה. טוב. את האישון צובעים בשחור, כאילו בכהה. אפשר לעשות נקודה קטנה של אפור בעיר, קצת יותר. ככה.
הנה, ככה. ואז בצד הזה עושים טיפה יותר כהה. ושים פה קצת בעיר. ואז עושים אותו גוון כאן, פה. כזה. ככה. הנה. ככה. ואז משתמשים יותר בעיר. טיפה יותר בעיר. נגיד פה. ככה. הנה. ופה עושים עוד טיפה יותר כהה. הנה. הגוון שעשינו פה, עושים פה. ככה. רגע. הנה. אוקיי, ועכשיו שעשינו את הגוון הבהיר הזה, שים יותר בהיר, אבל פה למעלה כזה. אני עוצרת את זה ואני רק צובעת איפה שצריך לצבוע. הנה, ככה צריך לעשות את הבהיר, פה, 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 ופה כזה, קצת. ואז... רגע, עכשיו בבית אז נראה כי ירד לכם. שים גוון יותר בהיר. הנה. הנה. טוב, אני כבר חוזרת. טוב, נעצר לי מקודם, אבל הנה פה צריך. וגוון טיפה יותר בהיר, עושים את מה שנשאר, צובעים.
הנה. הנה. עם גוונים טיפה יותר קהים. עושים כזה ככה. ככה כזה. הנה. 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 ככה. צריך להיות. פה עושים גם טיפה יותר קהה. הנה. הנה. בבקשה, אין דבר שם יותר מאוכל תרנגולים שתודבש. זה שנים אני ככה. משחזר מתכון, שנים. פה מוחקים ממש קצת. כזה. ומשחקים פה כזה ככה. ואז הנה. ככה. כמה שאני מנסה ללמוד לו שאני לא גנב, אני לא מבין, אין לך מושג. שום מושג. מה היית עושה לי? מה היית עושה? אני לא יודעת. קשה לי נורא לדמיין. הנה, ככה. ואז בצד עושים שחור. רגע, אני אביא משהו שעשה לי שחור. טוב, חזרתי והבאתי עיפרון בגוון הזה. ועכשיו צובעים בשחור כאן. הנה. הנה. הנה, ואז עושים כזה פה שחור.
הנה. הנה, ככה. פה זה אמור להיות קצת חום, אבל עושים יותר בעיר. וזהו. אז קיבלתם עין של חתול. מצלמה מעצבנת אותי. חתול! תעשה מיאוט להגיד שלום. כל הכבוד. ביי.